יש את המכשיר שכולם מכירים, את הלזר נגד כאבים, שאמרתם שהוא עשה פלאים, ואני יודע שהוא כמעט היום כל בן אדם שסובל מכאבים ולא רוצה ללכת למפת כאב, זה המפה הבאה אליו. במקום שהוא ילך למפת כאב, המפה מגיע אליו. המכשיר הזה ממש עושה ניסים ונפלאות נגד כאבים, והיום לשמחתי, שמעתי את זה רק לפני מספר ימים, איך ששמעתי, נחתי אצל המנכ״ל ואמרו, תשמע, ניצולי שואה מגיע להם להיות ראשונים. אנחנו חברה חיפאית, אנחנו קיימים מ-2009. כמו שאתם יודעים, בישראל די ידועים בכל התחום של טכנולוגיות רפואיות. הביקיור לייזר זה בעצם מכשיר שכמו שאתם רואים הוא קטן, הוא נייד, הוא ניתן, אפשר להחזיק אותו ביד. היום זה יום מיוחד, במיוחד עבור ניצולי שואה, שרובם ככולם יהודים שניצולי שואה כולם נושקים לגיל ה-90, חלקם כבר עברו את ה-100 גם, ואנשים סובלים אם זה מכאבי צבא, כאבי גב, והמכשיר הלייזר הזה פשוט מאוד עושה ניסים ונפלאות במקום הזה. ומה שכן, המכשיר, לא כל ניצול שואה שמצבו הכלכלי קשה יכול לקנות את המכשיר הזה. ויצא לי אולי נס משמיים להיפגש עם מיקי, שהוא הבעלים של החברה, וכל מי שיודע, מיקי ברקוביץ' הוא האיש היחסי ציבור שלהם, אבל פה הגעתי ישר לנשמה, אהובה, בלי יחסי ציבור, בלי כלום. ביקשתי ממנו מספר מכשירים תרומה לבית החם, והאיש הסכים בצורה מהירה לתרום לנו את המכשירים האלו, ובנוסף יש להם מכשיר שהיום מטפל בסכרת, שהוא סוגר את הפצעים שנפתחים. ומי שיודע שאם הפצעים לא נסגרים, מגיעים לקטיעת רגל, ואני ראיתי הרבה ניצולי שואה שקטעו להם את הרגליים. ואם זה באמת יעזור להם, המכשיר השני, אז אין ספק שעשינו בזה המון המון. פגשתי פעם ראשונה את שימון סוף שבוע שעבר, וזה מתגלגל בקצב מטורף. הדבר האחרון שלימדתי ביום חמישי, שביום ראשון אני עומד פה ומדבר עם הקבוצה החמודה. אתה רואה את זה, שימון? למעשה שמעון פגש אותך ביום חמישי, והמעורבות של שמעון נמצאת כאן בעמותה של יד עזר לחבר, שהיא כל כולה מוקדשת לניצולי שואה, ואתה למעשה נמצא כאן גם בשליחות מוסרית חברתית. איך אתה מתייחס לזה? זה סוג של סגירת מעגל. לפני כשנתיים ברחוב צרפת היה מטה של ה אגודת ניצולי השואה הארצים. יש לנו חיבור לנושא הזה כי אימא של אשתי ניצולת אושוויץ, ורצינו לתרום כבר אז בדיוק מסיבות ביורוקרטיות היו שם בעיות להכניס את זה כמוצר לכל הקהילה הארצית, אבל באותה הזדמנות תרמנו, כולל טיפולים, כבר אז, פשוט מתוך הרצון לנתינה הזו ולהנגיש את הטכנולוגיה המיוחדת והיעילה לקהל. בינתיים נראה לי שאחרי שנתיים זה סגר לי מעגל, ומאוד נהניתי לשמוע ששימון בא לבקר אותנו, ואני חושב שזה תחילה של ידידות חדשה.